בוקר טוב רבותיי, אנחנו היום יום חמישי בסדר פרשת ניצבים שנת תשע"ב. ממשיכים בענייני קריאת שמע וברכותיה. אתמול הסברנו ההבדל בין אשכנזים לספרדים, זה אומר אהבה רבה, זה אומר אהבת עולם, לגבי הברכה האחרונה של לפני קריאת שמע, והבאנו מקור לשני הצדדים, ואמרנו שהדרבה זה טוב כי זה גורם לשלמות של עם ישראל. עכשיו אני רוצה לדון בשאלה הזאת. כיוון שקבעו, הרי אמרנו שהברכות האלה אף על פי שהם לעצמם לא שייכים לשמע, אבל בגלל הטוב שיש בהם כוח אנרגיה עצום להלהיב אותנו, להכין אותנו למצווה של קבלת עול מלכות שמיים, לכן רבותינו התקינו את הברכות האלה לפני שמע. אבל בכל זאת הברכה האחרונה זה בדיוק הברכה שסמוכה לשמע, ולמדנו שאין להפסיק בין זה לזה. אתם זוכרים מרן אומר אפילו אמן לא יענה בין זה לזה, וניסינו להסביר מה שאפשר בזה. אבל צריך להבין שאם זו נבחרה להיות האחרונה שסמוכה לשמע, סימן שזו ברכה חשובה מאוד. אז צריכים להבין למה נבחרה הברכה של אהבת עולם, או האשכנזים שאומרים אהבה רבה. אז אהבת עולם, אהבתנו אדוני אלוהינו בחמלה גדולה, ויתרה חמלת עלינו אבינו מלכנו בעבור שמך הגדול ובעבור שאנחנו וכו' וכו', עד ברוך אתה השם אוהב את עמו ישראל, הוא הבוחר בעמו ישראל באהבה. כלומר העניין הוא של אהבה, כאן מדובר, הנושא הוא אהבה, אם זה אהבת השם, וכמובן אהבתנו כלפיו. אמרנו לכם כבר כמה פעמים שזה הסיבה למה המצווה הראשונה שיש בקריאת שמע היא ואהבת את השם אלוקיך. אנשים שואלים איך אפשר לאהוב את השם? אמנם הספרי דורש איך אוהבים את השם. אתה יכול להגיד לו אני אוהב אותך, אמנם זה טוב להגיד לו את זה, זה טוב כל יום להגיד I love you השם, למה לא? אבל זה לא בגללו, לא לחשוב שהוא בזה אתה עושה לו טובה, אלא אתה בעצמך מכניס את האהבה שלו בלב שלך על ידי שאתה אומר. עוד פעם, לפי הכלל שאמר המסילת ישרים, החיצוניות מעוררת את הפנימיות. כשאדם אומר משהו, זה משתקע בליבו. תקשיב, יעקב, אני רואה יותר מדי ויברציות יוצאות, דאגות. אז אם כן, עכשיו למה אנחנו אומרים שיש, הרי יש מצווה הכי גדולה בתורה, מצווה שאולי תמצא אותה כמעט בכל מצווה, כל מצווה שאתה עושה אותה באהבה וטובה אתה גם מקיים מצוות ואהבת את השם אלוקיך. אז עוד פעם השאלה נשאלת, מה זה לאהוב את השם מלבד שאתה אומר לו אני אוהב אותך? זה גם יפה מאוד, צריך, כדאי שאדם יתרגל להגיד את זה כדי שיכניס יותר ויותר את האהבה שלו בתוך תוכך. הרי סוף סוף זה כלל ידוע אצל בני אדם. נגיד שאתה בוחר לך לאישה, אם אתה לא אומר לה אני אוהב אותך, יכול להיות שלא תרגיש את האהבה, אבל על ידי שאתה אומר לה כל יום אני אוהב אותך, אתה באמת מכניס את האהבה בתוך הלב. זה ידוע דבר כזה. אז עכשיו אנחנו מבינים שזה טוב להגיד לו אני אוהב אותך השם, אבל בכל זאת רבותינו דרשו איך מקיימים את המצווה הזאת, ואהבת את השם אלוקיך, שיהה שם שמיים מתאהב על ידך. כך כתוב בספר. שיהה שם שמיים מתאהב על ידך. מה פירוש? יהודי צריך להיזהר מאוד, להתנהג יפה מאוד. בעולם, בעבודה, בבית, בכל אשר יהיה, הוא חייב להתנהג באופן, לא רק שיתנהג טוב לעצמו, אלא יתנהג באופן שאנשים שרואים אותו אומרים וואו, תראה איזה בן אדם זה, תראה איזה ג'נטלמן זה. ואז אתה גורם לו, למשל עם גוי, אני אגיד לכם דוגמה שבאה לי עכשיו לראש. השכנים שלנו בנו רצפה חדשה של שיש או אבן טובה בבלקוני,
ומי עשו את זה? שני הודים, אחד עם מצנפת רמה והשני עובד איתו. מה הארי אני יודע? מהסוגים מים. אתה יודע, אני, הם שאלו אותנו אם גם אנחנו רוצים לעשות, אמרתי להם, לא רוצים, אנחנו מסתפקים במה שיש. אתמול כשראיתי שהם עובדים ועשו עבודה טובה, אז אני יצאתי במיוחד, אמרתי זה הזדמנות לעשות מה שנקרא יהיה שם שמיים מתאהב עליך. קודם כל אמרתי להם, איזה יופי, באמת עבודה טובה, אולי יום אחד גם אנחנו נרצה. מה היית יודע, האיש הזה עם המצנפת וזקן, הודי, לא ערבי, הודי, עובד עבודה זרה. אבל אם היית יודע איזה ניצנוצי הערכה היו לו בעיניו, איזה חיוך נתן לי, ואחר כך אמר לי, כי אמרתי לו אולי אחרי חגים, לי חגים, איזה חגים? What holidays? אמרתי לו ראש השנה, אמר לי, ככה עשה. וכל זה למה? כי אמרתי לו מילה בצורה יפה. עכשיו זו דוגמה פשוטה, כל אחד עושה את זה, זה לא העניין. אבל יש בזה מצווה. אתה גרמת ליד הגוי שיהיה שם שמיים מתאהב על ידך. רואים אותך למשל, בא לך איזה גוי עלוב, מבקש ממך צדקה. אתה נותן לו, אבל אתה נותן לו ליד אנשים כדי שאנשים ראו. ראו, אומרים, וואו, יהודי נותן לגוי? הרי הגוי שונאים יהודים. ובכל זאת הוא נותן לו? זה דת יפה מאוד. מה עושים המוסלמים בימינו? הרי הם נלחמים על מה? המטומטמים האלה, העם הדומה לחמור הזה. הרי כל כוונתם היא להכניס את האסלאם. איך אתה מכניס דת? תהיה ילד טוב, תתנהג יפה, תעזור לבני אדם, אל תלך למלחמות, אל תרצח, אל תעשה זה, לאט לאט אולי אנשים יראו שהדת שלך היא יפה, קבל עבור. אולי יקחו אותה. מה הם עושים במקום זה? רוצחים ורוצחים. אתה יודע מה שעשו רק אתמול? אתה יודע מה זה? זה זוועה. בגלל שמישהו עשה איזה סרט נגד מוחמד, שהם קצת מזלזל במוחמד שלהם, הלכו, רצחו, הלכו, שרפו את כל השגרירות האמריקאית. את השגריר האמריקאי שרפו אותו, ועוד שלושה חיילים של קומנדו אמריקאי הרגו. איזה גועל נפש, וזה בליביה, במצרים גם כן, מה השתגעתם? איך אתם רוצים שיעריכו את הדת שלכם? אם אתם כל כך כואב לכם על הדת שלכם שכאילו זלזלו בה, אתם הראשונים מזלזלים, זה היה בני עוולה. אתם הראשונים אומרים שבמעשים שלכם אתם מראים שמוחמד שלכם לא שווה כלום. אתם מבינים מה שאני אומר כאן? אבל עם ישראל הצטווה, ואני אגיד לכם את האמת, עם ישראל הצליח פחות או יותר לעשות רושם על הדת היהודית. כי הרי בכל הדורות עם ישראל הצטיינו בטובתם. הגמרא אומרת שרבי יוחנן לא קדמו אף אחד בבוקר שאמר שלום, הוא היה ראשון להגיד שלום אפילו לגוי. כשאמרו לו, מה לגוי גם כן אתה אומר שלום עליהם? למה לא? כשמעריך את הגוי הזקן, אמר להם, למה? בגלל שכמה הרפתקאות יש על האדם הזה, שאני יכול ללמוד ממנו. כאילו גוי. אנחנו מצווים מאוד לכבד את הגויים. אנחנו מצווים, יש עניין מה שנקרא, משום דרכי שלום, חייבים להעריך, להראות להם הערכה. תראה, אנחנו לא יכולים לכבד אותם בינינו, כי הם עובדים, סוגדים לדברים שטויות. אבל מצד שני, כדי לשמור על דרכי שלום, אתה חייב לכבד אותם ולא להתנהג לעיניהם בצורה של מביישת. מה אתם חושבים קורה המוסלמים? אתם חושבים שהם לא יודעים את האמת? הרי הם יודעים את האמת. מה הסיכוי שלהם? איזה סיכוי יש להם בלב לחשוב שאולי הם צודקים? איזה? תגידו לי איזה תשובה שיש בה קצת פיקחות. המוסלמים האלה, הפלסטינאים וכל אלה שממשיכים להילחם בנו, אתם חושבים שהם לא יודעים את האמת? הם יודעים שאנחנו העם של עם, של עם השם. הם יודעים שאנחנו העם הנבחר. אז למה הם ממשיכים? כי הם יש להם תקווה אחת. אולי זה לא אנחנו. למה? הם יודעים שעם ישראל זה עם בחיר השם, אבל לא אלה. למה לא אלה? כשהם שומעים שאצלנו גם כן, בישראל, יש רצח, אם זה בחיפה, בתל אביב, אפילו בירושלים, רצח כל יום. גנבות, שוד, אונס, הם שומעים את כל הדברים האלה.
הערבים שומעים את הדברים האלה. כשהם שומעים מה קורה, הם שמחים. אהה, זאת אומרת, יש תקווה שאנחנו הדת הצודקת. כי הרי, מה אתה תגיד לי? זה עם בחיר השם? תראה גם הם כמונו ויותר גרוע. לכן מצווה כל יהודי להיזהר בהתנהגותו. מאוד מאוד צריך להיזהר. אתה יודע, הרבה פעמים הלב שלי נקרע, ואני אומר את זה בפני הקמרה. שאנשים, ליבי היה נקרע, אני נוהג באוטו, ואני רואה אוטו לידי. גם הוא נוסע, ובתוכו אחד עם פאות ועם זקן, ומכניס את היד שלו בתוך האף שלו, ולא מפסיק. אפשר להכניס טיפה, לא נורא. בא לך גירות, תכניס, לא נורא. אבל ראיתי שאנשים מסתכלים, ואפילו שמתי לב שיש כמה מחייכים חיוך evil, חיוך רע. גויים. והוא לא חושב, הוא ממשיך בדרכו כאילו הכל העולם בסדר והוא יפה. יא אהבל, עם הפאות הכבדות האלה שיש עליך והזקן המטומטם שיש עליך, מסתם הזה עם הארץ גמור. אבל לפחות הוא נושא עליו דגל של תורה. וכשאתה נושא דגל של תורה עם פאות וקדושה על פניך, אתה חייב להיזהר בכל תזוזה שלך. אני ראיתי במועיני במנהטן. יהודים עם כובע ועם זקן ועם פאות ועם הכל, ובדרך הוא הולך ברחוב עם הזה וצועק בטלפון שלו ולא שם לב, הרי מיליונים של אנשים עוברים לידו. יא חביבי, בסדר, אין רע בזה לדבר בטלפון, אבל אתה יודע מה שאתה עושה, אתה פשוט מראה שאתה כלום. הרי אנחנו מצווים להראות שאנחנו העם הנבחר. איך? לא על ידי שמתגאים, על ידי שמתנהגים יפה, על ידי שאין דבר כזה לדבר ברחוב. מי שמדבר ברחוב בטלפון הוא אדם ללא כבוד, זה אדם קל דעת. לא אמרתי שזה עוון, אבל זה קלות דעת, כי הרי הוא מושך תשומת לב. ברגע שאתה מושך תשומת לב, יסתכלו עליך, לא ימנע מכמה שהם יגידו איזה יהודי, תראה איזה יהודי. כל שכן זה שמכניס את האף שלו כמו שרוצה להוציא את כל מכרה של זהב, מי יודע יש לו שמה, או אפילו מי יודע מה הוא מוציא שמה, בטח אויל, נפט. אכן אדם, רבותינו אומרים, אתה רוצה לקיים מצוות ואהבת את השם אלוקיך, שיהיה שם שמיים מתאהב על ידך. כלומר, היהודי לא יצא חובה, לא יצא ידי חובה, עד שהגויים שמסביבו, או אפילו החילונים היהודים מסביבו, שיגידו, תראה איזה יופי של דת זאת, תראה איך הוא מתנהג. אתה יודע מה? מעולם לא ישקר. בביזנס, אולה, אחלה ביזנס עושים איתו, מעולם לא יגנוב אותך, מעולם לא איזה. הוא עושה פרסום, בזה לאט לאט, זה מתפרסם. שהאדם הזה honest, שהאדם הזה a man of integrity, יושר וטוב, ותמיד מדבר בענווה, ותמיד מדבר בכבוד. How are you, sir? פבלו, how are you? I'm so happy to see you. פבלו, פבלו עושה לו תארת צפות. אבל בכל זאת, אתה פונה אליו, מגדל אותו, כמו שעשיתי אתמול, לאנשים ההם. אתה נותן לו כבוד, הוא מסתכל עליך, הרי הוא כבר יודע בתוך הסאבקונשן שלו שאתה העם הנבחר, ואתה מוכיח לו את זה על ידי מעשה טוב. עשית קידוש השם. זה נקרא שיהיה שם שמיים מתאהב על ידך, שהגוי בטח בתוך תוכו אומר, איזה יופי של דת זאת, חבל שאני נולדתי האידיוט הזה של אבא שלו, שהוא הוליד אותו, שיצא בדת המעוותת שלו, איזה יופי של דת. אבל כשהיהודים עושים דברים לא טובים, באופן אוטומטי מסמחים את הגויים, מסמחים אותם שמחה עצומה, כי מיד מה בא להם בראש, אתה רואה? זה לא היהודים של התנ״ך, זה אנשים שגנבו את היהדות. זה מה שקורה, זה מה שהחילונים בישראל לא מבינים. אנחנו אוהבים אותם והכל, אלה שלא שומרים תורה ומצוות, אבל הם לא מבינים שהם נולדו יהודים. כיוון שנולדו יהודים חייבים להתנהג כמו יהודי. אתם זוכרים את הסיפור שאמרתי לכם פעם בפסח? הרי לא אוכלים חמץ בפסח. אחד מהמסוכנים ביותר של החמאס היה באחד הבתי הסוהר של ישראל. היה הרבה זמן בבית סוהר. היה פסח. והוא נמצא בתוך הזה שלו, בתוך הכלא שלו. והוא רואה שוטר יהודי בתוך פסח אוכל פיתה עם פלאפל. והשוטר הוא עומד בחוץ.
בא אליו החמאס ההוא, שהוא אחד ממנהיגי החמאס היום, לא יודע אם הוא מת כבר או לא, אבל אומר לו, אדוני השוטר, ככה הוא פנה לו, הפריזנר, זה לא פסח אצלכם היום? אומר לו, כן, כן, זה פסח. אבל אני חשבתי שבפסח יהודים לא אוכלים לחם. אמר לו, לא, זה שטויות, ככה עונה לו. אתה יודע מה אמר הבא החמאס ההוא אותו רגע? אמר, אלה יהודים? אלה הם שאומרים עליהם בתנ"ך העם הנבחר? נשבע עד אז, הוא אומר, הם נלחמים רק כדי להשיג את הקרקע של ישראל, את ארץ ישראל, משנת 67, מה שכבשנו כביכול. אומר, עכשיו? No way! הוא ילחם כל חייו כדי שעד היהודי האחרון יצא מארץ ישראל, כי זה לא שלכם, הוא אומר. אם היה שלכם, היית צריך לשמור על הדת שלך. מה תוכיח? במה תוכיח? והוא צודק! הוא צודק מאוד! איך אנחנו מוכיחים שהארץ שלנו? הרי התורה אומרת בפירוש שהשם נתן לנו את הארץ, למה? כדי שישמרו בה מצוות. כמה פעמים התורה חוזרת? ובתהילים גם כן, שהשם נתן לנו עמל לאומים. ארץ ישראל זה היה עמל של לאומים, של גויים. והוא נתן אותה לנו, למה? כדי שתשמרו מצוותיי וחוקותיי. אם יהודי לא שומר מצוות ולא שומר, מה יש לו לעשות שם? הרי הוא גונב את ארץ ישראל, זה גניבה. זה לא שלך? כי הרי התורה נתנה לנו את ארץ ישראל על תנאי. התנאי הוא לקיים תורה ומצוות. ואם יהודי לא מקיים תורה ומצוות, למה באת לארץ ישראל? הרי מצד אחד אתה אומר לי שאתה, זה הארץ שלך, על סמך מה? על סמך דוקימנט מכובד, נכון? מה הדוקימנט המכובד? התנ"ך, התנ"ך אומר לך. אבל אם אתה מאמין שבתנ"ך אומר לך שהארץ שלך, ומצד שני אתה לא מאמין בתורה ובשם? אתם מבינים כמה זה סטופיד, זה אידיוטי. לכן, ואני מצטער להגיד, עם כל האהבה שלי על כל יהודי ויהודי, מה שעושה היהודי החילוני שאינו שומר תורה ומצוות, השם יסלח לו ויחזיר אותו בתשובה. כי מה שהוא עושה, לא רק שהורס אותנו, אלא גם כן מגדיל את השנאה של הגוי נגדנו. והוא לא שם לב, והוא חושב, אני חי בעולם דמוקרטי, אני עושה מה שאני רוצה. יא אהבל, יהודי לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אנחנו כפופים לתורה ומצוותיה. כשקיבלנו את התורה על הר סיני, זה נקרא מושבע ועומד על הר סיני, חתמנו חוזה. מה כתוב בגמרא במסכת שבת, שמה בדף פחת? כפה עליהם ההר כגיגית. ואמר להם, אם תקבלו את התורה מוטב, ואם לאו שם תהא קבורתכם. ושואלים, אבל כבר אמרו נעשה ונשמע. אומרים רבותינו, לא, על תורה שבכתב אני מבין, אבל תורה שבעל פה, אתה צריך להבטיח שאתה מקבל. שאתה, אם לא, ועכשיו שאמרו כן, נעשה ונשמע, קיבלת? אז עכשיו תדע לך, אם אתה תצא מזה, כפה עליהם ההר כגיגית ואמר להם, או שתקיימו את התורה מוטב, אם לא שם תהיה קבורתכם. מה זה שם תהיה קבורתכם? זאת אומרת, עם ישראל יסבול תמיד ברגע שיש כל כך הרבה יהודים שלא שומרים תורה ומצוות. למה? לא קיימו את מה שנשבענו עליו בהר סיני. עכשיו אני אומר לכם, מה הבעיה הגדולה? הבעיה הגדולה כשיש יהודי לא דתי. בכלל, אז הוא מתנהג כמו גוי, והוא חושב, אז מה יש? אני לא מאמין. הוא אמר לי כמה פעמים השכן שלנו. אני לא מאמין, אומר לי, אני לא מאמין. אני אדם טוב. אמרתי לו, אוקיי, בסדר, אבל כל זמן שהתנהג יפה. אבל העובדה היא שבמשך 5 דקות שאתה מדבר איתי, אתה יודע כמה פעמים אמר מילים גסות? הוא היה במצב קשה, יש לו איזה בעיה, אז הוא בא אצלנו לבכות. החילוני הוא גיבור כל זמן שהכל טוב, אבל ברגע שיש לו בעיה הוא נהיה כמו ילד קטן. אבל בתוך הכעס שלו לפחות 5 פעמים הוציא את המילים באנגלית של, אתה יודע מה, עם ה-F ועוד וכמה ואצבע ומה על אשתו. אם הוא יעשה את זה ליד גוי, מה הגוי יגיד? אתם כמונו, הם ככה במה אתם מצטיינים? תלכו לעזות זה. ויהיה צודק הגוי. הוא צודק. אז עכשיו החילוני, הוא חושב שהוא לא עושה כלום. דמוקרטיה, אני עושה מה שאני רוצה. יא אהבל, אתה הורס את כולנו. תסתלק משם לפחות. לפחות תסתלקו משם.
אפילו התקווה האחרונה שיש לנו, לפחות אלה לומדי התורה, לוקחים לנו גם כן את זה, מכניסים אותם עכשיו לצהל, ואתם יודעים מה שהם עושים. הנה עכשיו כבר לא נותנים לרבנים אפילו להיכנס, לראות, לבדוק את אותם החיילים החרדים שנכנסו לצבא. זה גועל נפש. אנחנו מוקפים לצערנו הרב בכל כך הרבה סכנות, כל כך הרבה אויבים. איך, איזה מין היגיון זה, על סמך מה הם סומכים? הם סומכים על מה? סלחו לי שנכנסתי לעניין הזה, אבל אין דבר. שמי שישמע, ישמע. שיבינו שאלה שלא שומרים תורה ומצוות, דמם בראשם, ממש, על מה שעושים לנו ועל מה שגורמים לעם ישראל, והם חושבים שהדרבה הדתיים הם שעושים להם בעיות. כפייה דתית. טיפשות, לא כפייה דתית. כפייה דתית, הדתי עוזר לך להתקיים, בלעדיו, במה אתה מתקיים? במה? בכלל איזה זכות יש לך להיות בארץ ישראל אם אתה לא מקיים תורה ומצוות? הרי הזכות היחידה שיש לך היא התנך. אתה לא מקיים את התנך, אז מה אתה עושה שם? זה מרגיז אותי. חבר'ה, זה לא הדת שמפעפעת בקרבי, זה ההיגיון, פשוט ההיגיון. נטולי היגיון, ועל זה ישלמו, ואנחנו מתפללים עליהם שיחזרו בתשובה של מה לפניך. מה שכן נוגע לנו הוא להבין שעיקר ההתנהגות של היהודי בעולם הזה זה להתנהג יפה. אתה לא דתי, בסדר, זה בינך לבין השם, תעשה מה ש... כבר תיתן את הדין ליד השם. אבל בעולם הזה אתה מחויב מבחינה הגיונית להתנהג יפה, להיות בן אדם. כי אם אתה לא בן אדם, אוי ואבוי מה שאתה עושה לנו. ומצד שני, אם אדם יהודי שמתנהג יפה ונזהר בלשון שלו, נזהר בלשון שלו שלא יאמר דברים גסים, מילים גסות, שלא ישקר, שלא יתנהג בצורה לא נכונה, שבבית יסתדר יפה עם האישה ועם הילדים, אפילו אם יש קצת בעיות, שינסה לי, זה היהודי. בשביל זה שמו לנו מזוזה בפתח. למה? זה גם עזרה. זה לא רק שזה מגן עלינו. המזוזה, בעל נגיד האיש הוא נכנס, עכשיו כולו עייף, מת, ועכשיו רוצה רק להרוג מישהו מהעבודה, רוצה להרוג מישהו, נכנס, פתאום הוא רואה את המזוזה. רואה שם שדאי. זה מרגיע אותו. יהודי שמתבונן אני מדבר, כי הרי לצערי הרב יש הרבה יהודים שאפילו רואים אלף שדאי לא עוזר כלום. אבל נניח שרואה שדאי. היה בהתחלה עומד, נכנס היה עומד להרוג את האישה, דבר ראשון. אחר כך להסתיר בילדים. אחד הוא רואה שם שדאי, נכנס רגוע יותר. אם לא רגוע, אבל נכנס קצת מוגבל. הגביל אותו, שם השם הגביל אותו. אז עם ישראל זקוק לכל מיני דברים כאלה. למה אנחנו זקוקים לכל הדברים האלה? למה אנחנו יש לנו כל כך הרבה מצוות? כדי, אני אומר לכם, חידוש גדול כאן. הסיבה למה השם נתן לנו כל כך הרבה מצוות, מלבד הסיבה העיקרית ומלבד הסודות שיש בזה. עוד דבר, כדי שהיהודי יתנהג טוב בעולם הזה. הרי חבר'ה, זה לא העולם שלנו. עם ישראל, זה העולם שלנו, זה בעולם הבא. אנחנו כאן רק כמו תיירים. אנחנו כאן רק בהוטל. הרבה פעמים זה 5 stars הוטל, 5 כוכבים. אבל זה סוף סוף הוטל, לא שלך. הגוי הוא גר במקום שלו, אנחנו לא. אז אתה לא גר במקום שלך? כמו שאמר קין להבל, זה אדמה שלי, תעוף באוויר. אל תלך עליה. זה אותו דבר גם כן. זה לא מקום שלנו, אנחנו כאן גס, אנחנו כאן אורחים של הגויים. אורחים של הגויים, איך האורח מתנהג? אם הוא בא לביתך בתור אורח, הוא התנהג לו יפה? הוא ודאי מתנהג יפה, אנלס אם הוא שורב בר. מבינים? אז זה כל העניין, שיהיה שם שמיים מתאהב על ידך. ובזה אתה מקיים ואהבת את השם אלוקיך. אבל מצד שני, אתה צריך לדעת, איך נתנו לנו את הדין הזה? למה המצווה הראשונה שמופיעה בשמע זה ואהבת את השם אלוקיך? יכול אדם להגיד, אבל איך אני יכול לאהוב את השם? אני לא מכיר אותו. התשובה היא, מהי הברכה שלפניה? ברוך אתה השם, אוהב את עמו ישראל, או הבוחר בעמו ישראל באהבה. למה הברכה האחרונה זה כך? אז כדי שאדם ידע, אם השם אוהב אותך, סימן שיש לך גם כן הכוח לאהוב אותו. כמים אל הפנים, כן לב האדם על האדם. מאוד מאוד חשוב הדבר הזה. כשאתה מתבונן בברכה הזאת, אני כבר מסיים, כשאתה מתבונן בברכה הזאת, האחרונה של לפני שמע, אתה רואה שלא קשור בה שום דבר לקריאת שמע, אבל יש בה כל הדברים שצריך, העיקר האהבה לשם. והאהבה, בגלל שהוא אוהב אותנו, אהבה גדולה. תשימו לב למה שכתבתי כאן. צריך להבין את חשיבות, כדי להבין את חשיבות הברכה הזאת שבאה לפני שמע,
צריך להבין את חשיבות הפסוק הראשון של קריאת שמע. כמו שלמדנו, זה יש בו קבלת עול מלכות שמיים, מובן? עכשיו, מכאן יש להבין שאם רבותינו זל תקנו לנו אהבת עולם או אהבה רבה, אם אתה רוצה דווקא שמע, סימן שראו בברכה הזאת דבר חשוב מאוד, כמו שפירשנו מקודם, שיש בו כדי לעורר את ההתלהבות הלב, כדי שתכין אותו לקבלת עול מלכות שמיים שלמה. לכן צריך להתבונן בתוכן של הברכה הזאת. כשאתה קורא את הברכה, אל תחמיץ, אל תבזבז אותה בקריאה בעלמה. תנסו להתבונן במילים שבה, ואשרי למי שאומר אותה בכוונה, ואם אפשר לו גם עם כוונות גדולות, כפי שנסביר הלאה. לקחתי על עצמי להסביר אותה, את הפירוש של הברכה האחרונה, בצורה כזאת. שימו לב. קודם כל, אהבת עמו לישראל היא אהבה שאין לה גבול. זה שהשם אוהב אותנו. אחרי כל מה שדיברתי לא נשמע, נכון? אמרתי שאנחנו לא בסדר, אבל מצד שני, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אהבת עולם. עולם, מה זה עולם? אין לה גבול. אינה תלויה, לא בזמן, כי הרי לעולם, כלומר אינה תלויה בזמן, ולא תלויה במעשינו. אף על פי שאנחנו רעים. כמו שכתוב בתורה, לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם להפר בריתי איתם. כלומר, אפילו נמאיס את עצמנו עליו, ואפילו נגעיל את עצמנו עליו, שהוא יגעל מאיתנו, הוא עדיין ישאיר אותנו, כי הוא הבטיח לאברהם, יצחק ויעקב. אהבה עולמית שלא נפסקת כלל מעולם, אפילו בזמן שאנו מאוסים וגעולים במעשינו. למה? כי זוהי אהבה שהובטחה לאבותינו, אברהם, יצחק ויעקב. באהבה זו, ואם תשימו לב כל מה שאני מפרש עכשיו, אתם תראו את זה במילים של אהבת עולם. רק לומר את זה בפירוש כדי שתבינו מה התוכן שלה. באהבה זאת, הוספתי כאן, אין מידת הקדוש ברוך הוא כמידת בשר ודם. הוא לא דומה, האהבה שלו לא דומה מה זה אהבת של אדם? מה היא? אהבה של בן אדם היא אהבה, קודם כל אהבתו מוגבלת, רגש, וגם כן תלויה בזמן. למה פירוש? הרי אתה יודע, כשיש אהבה, אם היא הולכת ומתיישנת לאט לאט, אתה מתרגל לאדם, אתה כבר מפסיק לאהוב, אין לך. בהתחלה אתה אוהב, אפילו עם אישה שאתה אוהב, אישה שלקחת אותה לאישה, בהתחלה אתה חושב שכל העולם תיתן בשבילה, אבל לאט לאט אתה רואה סך הכל מה אילן ג'נים, אין ידע. אם כן, לאט לאט זה הולך ומתיישן, נכון? אז זה תלוי בזמן, אנחנו תלוי, האהבה שלנו תלוי מוגבלת בזמן, וגם כן נפסקת מיד כאשר האהוב חטא נגדך, נגיד חבר שלך, אתה אוהב אותו מאוד, יום אחד הוא אמר לך משהו, פגע בך, פגע בי, כל האהבה היא הופכת להיות שנאה. אתם יודעים מה זה? ככה זה בן אדם, לצערנו הרב, הזיק לאוהב, הלך, גמרנו. איפה האהבה? לפעמים האהבה הזאת הופכת לשנאה יותר גרועה מאנשים שאתה לא אוהב. זה ידוע, הגמרא אומרת את זה במסכת סוטה. אהבה ושנאה על ספסרה דחרבה יושבים. האהבה והשנאה, כשיש שנאה גדולה, זה סימן שיש אהבה. אז מה פתאום? הרי זה הדבר הפוך, אלא פשוט מאוד. אתה אוהב מישהו הרבה, ופתאום הוא יום אחד מאכזב אותך, זה הופך להיות שנאה גדולה. אז הם ממש עומדים שניהם על הספסר של החרב. יש עוד פירושים בזה. אם כן, גם אהבה הזאת של בשר ודם, תמיד יש בה תועלת עצמית. נכון או לא? אתה אוהב מישהו, זה בגלל שבתוך תוכך אתה יודע שהוא עוזר לך, או שהוא נותן לך איזה טובה, או משהו כזה. זה האהבה של בני אדם. זוהי מידת בשר ודם. אין מידת אהבת הקדוש ברוך הוא כמידת בשר ודם. האהבה שלו אינה תלויה לא בזמן, היא אהבת עולם לעול מעט, ולא במעשים, כפי שהסברנו. וגם אין בה תועלת עצמית. איזה אוהד, הקדוש ברוך הוא מצפה לתועלת מאיתנו? כי לבורא יתברך אין שום נגיעה, לא תועלת, לא רווח, לא נוכל להזיק לו, חלילה, נכון? וגם לא להטיב לו, אתה יכול להטיב לו? מה יש לך להטיב לו? אתה תפרן, מה יש לך לתת לו? וכל מה שציוונו לשמור ולעשות זה רק מפני אהבתו אלינו. למה אתה חושב נתן לנו הרבה מצוות, משה? למה נתן לנו כל כך? יש כאלה שחושבים, מה נתן לנו יותר מדי מצוות? זה בגלל האהבה שלו. אוהב אותנו כל כך. נתן לנו את המצוות כדי לחיות בהם. דהיינו שבגללם נהיה חיים וקיימים. והם מלמדות אותנו חוקי תורתו, ומכוונות דרכנו לעובדו ולעשות רצונו בלבב שלם.
המצוות באו לסדר אותנו, לאמן אותנו, לעשות אותנו מיוחדים. זה כל התפקיד. שיהודי לא מקיים מצוות, במה? הוא גרוע יותר מן הגוי. אבל יהודי שמקיים מצוות, יש סיכוי שהוא יתנהג יותר טוב מכל אדם אחר, כי המצוות עוזרות לחנך את האדם, הן בעצם מחנכות. ורק מפני שרצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לכן ירבה להם תורה ומצוות, כמו שאנחנו קוראים, נכון? רבי חנינא בן עקשיא שאומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפי כך ירבה להם תורה ומצוות. כלומר, למה הוא נתן לנו הרבה מצוות? כי הוא רוצה לזכות אותנו, לתאר אותנו. זה כל העניין. ואתה נבין שאהבה זו שהשם יתברך אוהב עמו ישראל, היא אהבה כל כך גדולה, שיש בה כדי להשריש ברוחנו וליבנו היכולת והרצון לאהוב אותו יתברך. אני אסביר לכם את המילה הזאת. אמרתי מקודם, שאם השם אוהב אותנו, ברוך אתה השם אוהב עמו ישראל, אז גם אתה יכול ואהבת את השם אלוקיך. למה? זה בדיוק כמו האמונה. מה שעשו בני ישראל, כשכתוב בתורה, ויאמינו בשם ובמשה עבדו, למה הוא צריכה התורה להגיד לי? מה, הם לא האמינו מקודם? אלא אחרי קריעת ים סוף, האמונה שלהם הייתה כל כך גדולה, שהיא נשרשה בכל הדורות, בכל לב של כל יהודי. האמונה שלהם עברה לכל יהודי. היום, אם יהודי אומר, הוא לא מאמין, הוא טיפש. איידר הוא טיפש, או שהוא משוגע, או שהוא כופר. הכוונה הוא לא פייר. הוא לא פייר בכלל. כופר, לא פייר. ממש. כיוון שזה לא נכון. יהודי שאומר לך שאני לא מאמין, כמו שכתבתי פעם באחד החוברות שלי, יהודי שאומר, אני לא מאמין, אל תאמין לו. הוא פשוט מתכוון להגיד, הוא לא רוצה להאמין. אין דבר כזה יהודי שלא מאמין. הרי אתה טיפש אם אתה לא מאמין. במה אתה מחזיק? מי גרם לכך שאנחנו עדיין כאן בעולם הזה? מי? אתה יכול להביא, הרי אפילו המדענים וההיסטוריונים בדקו את זה בחשבונות נפלאים, ומצאו שלא, אין היגיון בכך שעם היהודי עדיין נשאר בעולם. עשו חשבונות, אי אפשר. אם אנחנו כאן זה רק בגלל שהשם הבטיח לנו 3,300 שנה, כל מה שהוא אמר נכון וקיים היום. לפני תשמע את זה יעקב, לפני 3,300 שנה התורה כתבה, כי אתם המעט מכל העמים. עכשיו, לפי החשבון, הרי אז היינו עם השם, נכון, יפה מאוד. 3,000, אתה יודע כמה אנשים יכולים להרבות את עצמם? יכולנו להיות היום, לפי חשבון הגיוני, לפחות ביליון, מיליארד אנשים. פעם אחת עשה הרב אריה קפלן בספרו, מקובל, זיכרונו לברכה, הוא כתב, עשה חשבון מדעי. הוא אומר, לפי החשבון היינו צריכים להיות לפחות ביליון, מיליארד. איפה המיליארד? בכל דור ודור אנחנו עדיין הכי מעט. אפילו היום, אחרי 3,000 שנה, אנחנו עוד מעט. קצת. למה? התורה אמרה את זה. לפני 3,300 שנה התורה אומרת בפרשת בית חנן, כי את לא מרובכם אהב אתכם השם, כי אתם ממעט מכל הגויים. כשהתורה אומרת משהו, זה לדורי דורות. לדורי דורות. זה ממש פלא. התורה אומרת, אתם ממעט, כלומר אתם תהיו תמיד המעט. למה? זה כבר שאלה אחרת. אבל אתם ממעט. אנחנו מעט או לא? אז זה האמת. אם אדם לא מתבונן בדברים האלה, אז הוא משוגע. מה זה כופר? כופר זה אידיוט. אידיוט שהוא לא מבין כלום. זה כל העניין. אז עכשיו, הכלל הזה ידוע גם אצל בני אדם. השם אוהב אותנו, אנחנו יכולים לאהוב אותו. אתה אוהב מי שהוא, סימן שהוא אוהב אותך גם כן. כאשר אדם אוהב אותך. גם האהוב אוהב. על סמך מה, משה? תגיד לנו. כשאתה מרגיש אהבה כלפי רעיך, הרי זה מוכיח שגם רעיך אוהב אותך. כמיים אל הפנים, יפה מאוד, משה. כמיים אל הפנים, כן, לב האדם על האדם. יעקב, אתה לא מקשיב היום, כי יש לך יותר מדי דאגות. תתגבר עליהם, ידידי. בכל שכן, כשהאהבה זו שלמה וטהורה וזכה ללא שום נגיעה, אהבה שרק הבורא יתברך יכול לתת. כל שכן, שבליבנו יש אותו הכוח לאהוב אותו יתברך בחזרה. כמו מה? כמו המראה. תשים את המראה, אור המראה, תשים את זה כנגד השמש, מה קורה? האור חוזר לך, נכון או לא? פעם ניסית לעשות את זה, יעקב? לקחת מראה, עשית נגד השמש, פתאום אתה רואה reverberations, כל מיני אורות שבאים, חוזרים אליך. למה? אתה נותן אור, הוא שולח לך בחזרה את האור. זה דבר גם האהבה. אתה אוהב מישהו, לכן אוטומטי גם הוא אוהב אותך. אני פעם זוכר, הוא אומר לי, אני לא יודע למה אני אוהב אותך, רביי.
אמרתי לו, זה פשוט, בגלל שאני אוהב אותך גם. לכן אתה אוהב אותי, הוא לא מכיר אותי, הוא אוהב אותי. ואומנם בעוונותינו הרבים, גדול כוח של הסטן והיצר הרע, להחשיך בעדנו את האור הזה, חבל. אבל זהו רק באהבת האדם המוגבלת. אבל אהבתו של הקדוש ברוך הוא נשארת תמיד חדשה, זכה וברא. לכן אנו צריכים להתפלל אליו ולבקש ממנו יתברך שירחם עלינו. וזה מה שאומרים באהבת עולם. רחמנה עלינו ושייתן בליבנו בינה להבין, להשכיל, לעשות ולקיים את כל דברי תורתו באהבה. נכון? ואם כן, אני כבר גומר. לפני ראש השנה זה חשוב הדיבור הזה. כדי שנתפלל בראש השנה באהבה. אם נתפלל באהבה, התפילה שלנו מתקבלת. אתה יודע כמה תפילות יש אלוקנו, אלוקנו שבשמיים, תן לנו זה, תן לנו זה. אם אתה אומר את זה באהבה ואומר כשאתה אומר אמן. לא ככה. לא, אתה אומר אמן. בשמחה, נכון זה קשה להגיד את זה כל פעם. אבל תדע לך, אתה אומר אמן באהבה, התקבלה התפילה. אין דבר כזה שלא תתקבל. וכי אפילו בבני אדם. אדם אוהב אותך. אתה מיד אתה רוצה לעשות לו חסד, נכון או לא? מיד אתה רוצה להטיב לו, כי אתה לא רוצה לאבד את אהבתו. זה דבר גם כקדוש ברוך הוא, אתה עונה לו אמן באהבה, הוא נותן לך מה שאתה רוצה. כמובן הצורה איך הקדוש ברוך הוא נותן, זה כבר דיבור אחר. אבל תחייב להאמין שהוא נותן, זה כל העניין. אם כן, אפילו שאנחנו מכירים בחולשתנו לאוהבו כראוי, עדיין צריכים להאמין שיש בנו היכולת לאוהבו באמת, כי אהבתו היא אמת לאמיתה. ולכן יש בנו הכוח להזניח כל אהבה לעומת אהבתו יתברך. מישהו יגיד לך ככה, אל תאהב שום דבר, לא אשתך, לא ילדיך, לא כלום, רק הקדוש ברוך הוא. עדיין זה קשה, אתה תגיד לו, היה דבר שטויות, אבל תדע לך, אני אגלה לך סוד. באהבה שלו אלינו, נתן לנו את הכוח לאהוב רק אותו ולא שום דבר אחר. אבל זה רעיון עמוק, וזה אולי לא בשבילנו. יש דרך אגב מי שאמר, אם תשימו לב בברכה האחרונה של אהבת עולם, כל הברכה הארוכה הזאת, תראו שאין שם האות זין. האות זין לא באה שם, לא מופיע. למה? המדרש אומר, למה אין אות זין באהבת עולם? מרמז שכל אדם בעולם, שים לב את זה לזה ראובן, זה טוב מאוד שתגיד את זה בעבודה. כמה אהבות יש בעולם? יש אהבה ויש אהבה. לא, אבל בדרך כלל האהבה הרגשית ביותר, ישנם כמה? שבע. האבא, אתה לא אוהב את האבא שלך? חיים, איך אפשר לראות? את האבא אתה אוהב, נכון. את האמא אתה אוהב, מתח יותר, אבל אוהב אותה או לא, נכון? זה שתי אהבות. הבן שלך אוהב, עוד אבא. הבת שלך אתה אוהב, עוד אבא, זה ארבע. יש לך אח, עוד אבא. יש לך אחות, עוד אבא. והכלה. כך כתוב במדרש, וקלתו. על כל פנים, הדור הזה הכל השתנה. אבל האמת היא זאת, שיש קלה, זה ידוע שזה it's a very natural love. זאת שלקחה את בנך, אתה אוהב אותה. ישנם שבע אהבות, אומר המדרש. לכן לא כתוב המילה זין, האות זין באהבת עולם. להראות לך, כל האהבות האלה זה שטויות. כל עיקר אהבה זה רק הקדוש ברוך הוא. ויש לנו הכוח לאהוב רק את הקדוש ברוך הוא. זה לא אומר שאסור לך לאהוב. לא. אבל שום דבר לא עומד בפני אהבתנו לקדוש ברוך הוא. שום דבר לא יעצור בעדך. הרבה פעמים אדם אומר, מה אני אעשה? אני מוכרח לקחת את הבן שלי כי הוא אמר לי שהוא רוצה ללכת ביום שבת באוטו. אז מה אני אגיד לו? לא. ודאי צריך להגיד לו לא. למה? כי האהבה שלך לקדוש ברוך הוא היא יותר גדולה מהאהבה שלך לבן. במקום זה, מה שהבן אומר אני עושה. אבל מה הוכחת בזה, הוכחת בזה, קודם כל אתה כלום. בית שאתה לא אוהב, אתה אוהב, זה נקרא אהבה, איזה מין אהבה. וזה כל העניין, אני כבר גומר. וכולם מניחים את כל האהבות בשביל אהבת הקדוש ברוך הוא. וכי תמה, אבל זה בלתי אפשרי לאדם. הרי האדם זה... כל הסיבה שאנחנו חושבים שזה לא אפשר, וגם אני, גם אני כמותכם, שלא לחשבו שאני אומר לכם כביכול, לא. זה רק בגלל החולשה שלנו מהשטן והיצר הרע שבנו, שאמרנו, לולא הקדוש ברוך הוא מסייעו, אינו יכול לו. השטן הוא זה שעושה לנו להרגיש כאילו זה בלתי אפשרי, איך אני יכול לאהוב? הקדוש ברוך הוא יותר מהילדים שלי.
אמנם רוב העולם יגיד לך ודאי, זה לא נכון, כשבא הזמן של ניסיון אתה רואה שזה לא כך. אבל האמת היא שצריך להבין שיש בנו הכוח והיכולת לעזוב את הכל בפני אהבת הבורא יתברך. ועתה, כיוון שמובטחים אנו באהבו אתו יתברך, זה עדיין ממשיך במילים של אהבת עולם. לכן אנו גם בטוחים שעוד נגיל ונשמח בישועתו, מה שכתוב בברכה שם, וחסדיו ורחמיו לא יעזבונו לעולם, ושיביא עלינו ברכה ושלום, ושישבור עול הגויים מעל צווארנו, ויוליכנו קוממיות לארצנו, ובסופו של דבר לקרבנו אליו באהבה, באופן שגם אנו נאהב אותו יתברך באותה מידה. כי אמרנו שאנחנו עכשיו תחת היצר הרע, בני אדם, מה נעשה? קשה לדרוש את הדברים האלה, אבל השם לא משתנה, ועל הכל אנו מודים לו ומברכים אותו שבחר בנו, אנו עמו ישראל, ולא בגלל מעשינו, כי המעשים שלנו מכוערים, אלא פשוט מפני שבחירתו הייתה מתוך אהבה, אהבה רבה, כמו שהאשכנזים אומרים, ועצומה, שכוחה גדול ללא גבול, וגם שהיא אהבת עולם שלעולם לא תפסיק. עכשיו יש לנו שני מושגים, אהבת עולם שלא תפסיק, ואהבה רבה שהיא גדולה מאוד מאוד. זה אהבתו של הקדוש ברוך הוא. לכן, כמו שאמרתי לכם אתמול, רצה הקדוש ברוך הוא ששני חלקי עמו, אשכנזים וספרדים, זה יאמר אהבה רבה, וזה יאמר אהבת עולם. וככה באה השלמות התכליתית המגדירה את אהבת השם יתברך לעמו. דו קוראה, תתבונן במילים של אהבת עולם, ותראה שכל אשר פירשנו בתוך הברכה הנפלאה הזאת, ואשר על כן זוהי הברכה שהתקינו, לכן תקנו אותה חזל, לסמוך אותה ממש לקריאת שמה, ואסור להפסיק. למה? אני מיד אסביר לכם, כל העניין של ההפסק הוא מטשטש את הכוונה, אתם יודעים את זה. ועכשיו אנחנו זקוקים לכל הכוונה, כי אתה אחרי שלמדת מה זה אהבת השם, ומה שאנחנו רוחשים לו גם, כן? עכשיו אתה מוכן לקבל עול מלכות שמיים. אתם שמים לב למה מרן פסק, שלא לענות אפילו אמן, כי אם אתה עונה אמן בכוונה, זה בלבל לך את המוח. ואז ירדה את אותה ההרגשה. לכן לא לוקחים צ'אנסס, שרק על ידה והתבוננותה אפשר לקיים ולקבל את מצוות קבלת עול מלכות שמיים כראוי. כי אין דבר בעולם, עכשיו זה המילה האחרונה, אין דבר בעולם שמלהיב את הלב כמו האהבה. כוח האהבה הוא עצום, הכי עצום בעולם. לא נכון? כל הסרטים כולם זה רק על אהבה. אל תקלקל את המצב, זה תוקע לנו דבר כזה. זה לא אהבה, זה שנאה, השם ישמור יום האהבה. זוועה, זוועה. מה שבן אדם האלה, מה שאז. אבל אהבה היא בעצם הכוח האדיר ביותר שיש בעולם. וזה העניין. וכל האהבה הזאת אנחנו צריכים לתת אותה לקדוש ברוך הוא. וזה מה שאנחנו מנסים לעשות כשאומרים שמע ישראל. למה אנחנו סוגרים את העיניים? כדי לייחד את המחשבה רק אליו. כי ברגע שאתה רואה דברים, אם היינו אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אתה רואה את ברוך, אתה רואה את יעוב, אתה רואה את יצחק, אתה רואה... הכוונה היא לא מושלמת, אבל כשאתה סוגר את העיניים, שמע ישראל, אתה מכוון, מייחד את המחשבה רק לקדוש ברוך הוא. לפחות לשנייה אחת אנחנו מכוונים ואנחנו מקיימים את המצווה של אהבת השם, שהיא הכי גדולה שיכולה. לכן פסק מרן שאין להפסיק בינה לבין שמע, וההפסק ברגע של אהבה מזיק לאהבה וממעיט אותה, כמו שהסברנו. אז לכן אנחנו מאחלים לכולכם ולכל עם ישראל שנה טובה ומבורכת, שכולנו נזכה לשנים רבות נעימות וטובות, ושהאהבה שאנחנו נרחש לקדוש ברוך הוא כשיבוא משיח צדקנו תהיה אהבה כזאת שוודאי אנחנו נשכח את כל הסבל שסבל עם ישראל, וכמו כן הקדוש ברוך הוא ישרה שכינתו עלינו מעתה ועד עולם, אמן.